אנחנו הולכים הערב כאן בארקיג'וב לעסוק בנושא של תיירות, אדריכלות ועיצוב. זה ערב נוסף בסדרה של ערבים שאנחנו מקיימים כאן בשנים האחרונות. החודש אנחנו גם חוגגים כאן 13 שנה בארקיג'וב, אז ככה שמחה גדולה בשבילנו. והחלטנו לבחון את הנושא של תיירות מההיבט גם של אדריכלות וגם של עיצוב. בעצם ידברו על נושא התיירות, אדריכלות ועיצוב מזוויות שונות, גם של עיצוב בתי מלון, של תכנון שדה תעופה, של הפקת מיצגים בנושא תיירות ושל מיתוג מדינת ישראל. אז יהיה לנו כאן ערב מאוד מאוד כיפי ומרתק ונהנה ממנו. אני עובד ומציג מטעם חברת אופן היום את המיתוג, את האריזה הגרפית של מדינת ישראל. אנחנו בעצם עוסקים בלסייע למשרד החוץ למצב את המותג החדש או המחודש של מדינת ישראל בעולם. אני הולך לדבר על עבודה שהיא בית מלון, שזה בעצם בית מלון ראשון שעשיתי, והוא בית מלון שמשולב בקיבוץ. ההרצאה תדבר על הפער שבין המציאות והפנטזיה דווקא בפרויקט של בית מלון. הגבול הדק שבין היצירה לקיץ'. אנחנו מייצרים פלטפורמות חווייתיות להעברת מסרים. זה בעצם שילוב קטלני בין עיצוב, טכנולוגיה, תוכן, התנהלות קהל, צורך, מסר. כל הדברים האלה חוברים יחדיו לכלל חוויה. הזמינו אותי לארקיג'וב לתת הרצאה על נושא של פרויקט שאני כרגע משמש כראש צוות התכנון שלו, ששדה תעופה בינלאומי בתמנע, שאנחנו עמוק באמצע התכנון ואמורים להשלים את התכנון ולהקים את השדה עד שנת 2017. היום ככה למדתי שיש בארקיג'וב פלטפורמה לקשר עם קהילת המעצבים וקהילת הארכיטקטים בישראל, וגם מהווה איזשהו פורום אונליין שבו אנשים יכולים לחפש עבודה, למצוא עבודה וללמוד עוד על איך להתקדם מבחינה מקצועית. פרסמנו אצלכם שאנחנו מחפשים עובדים. וגם כתבות מעניינות, אני מקבלת את הניוזלטר שלכם. מאוד מאוד מעניין, צעיר, שונה. היה פה אירוע מאוד מעניין. מאוד מעניין, מרתק, הרצאות מעניינות.